אופיר, החינה שלי הולכת להיות חינה טורקית. טוב, יפה שלי חינה טורקית, אז חינה טורקית. בואי תגידי לי מה אני טוניסאית כפרה. תקשיבי, קודם כל אני רוצה לוק וינטג' שצורח וינטג'. אני רוצה להיות שזופה, אני רוצה אייליינר, ואני רוצה שפתיים מאוד מודגשות. אם תראו את הרפרנסים שהיא שלחה לי שבוע לפני החינה. טוב, קיבלתי רות עבור, אפשר להתחיל לעבוד עכשיו. אני את עמית כבר מכירה את האמת, אני הכרתי אותה בעבר, אבל את המשפחה שלה עדיין לא פגשתי. אבא, אין עליך, שתדע. תקשיבו, אם האמא הזאת לא מקבלת סדרת דוקו, זה מחדל לעולם התרבות. איך שאני והמסרק נוחתים בחדר, בום, צ'ייסר. עליי? חבר'ה, שאלה חיים. עמית חשבה שהיא יכולה להתחמק מלשתות את הצ'ייסר. היא רק לא יודעת על מי היא נפלה. תשתי מעמית, תשתי יום ארוך, מאוד מצפה לך. בינתיים אנחנו שלחנו את החתן ואת הגיס למשימה בלתי אפשרית, למצוא קפה קר ברחבי יפו. ידעתם שאין קפה קר ברחבי יפו? טוב, אז פה התחלתי את הסקין, כמו שאמרתי כבר, עמית רצתה מראה שזוף, קאט לה, אמא שעדיין מצלמת עם הטלפון, סלפי, כל הזמן הזה. בום, איזה סקין. אימאלה, זה חירפן אותי, אני הייתי תקועה לה על הסקין, וואו. כמובן שבצלליות אני עובדת רק עם הצלליות אין של ארמני. ספציפית ביום הזה לא ליוויתי אותה, אז זה באמת היה ההבטחה שלי ששום דבר לא יזוז. אתם לא יודעים כמה ההערות הקטנות האלה שאני עושה עכשיו עם הטוש הקלה, הן משמעותיות ביצירת הלוק הסופי. סומק של איב סן לורן, שגם הוא עמיד בצורה בלתי רגילה, ותוחמים. עכשיו אני שמה לב שאני צריכה לחדש את התוחם הזה. טוב, לא צילמתי את השלב הזה, אבל הוספנו תיחום קטן מתחת לעיניים כדי עוד יותר להקפיץ את הווינטג'יות. ואם שאלתם מה זה קלה טורקית, בבקשה. ראיתם יפה כזאת? מה נשמע? יפה שלי. מה את אומרת? ועברנו לאחות. עכשיו, אני לא עליתי על זה בהתחלה, אבל יש מצב שמדובר בכפילה של פרידה מהאח הגדול. חכו, תראו בסוף עם האיפור כמה היא דומה לה. לראות יש צבע גוף שזוף מושלם, והיא נתנה לי באמת יד חופשית. אז החלטתי שאני הולכת על הברונזים, משהו סקסי, לא מתאמץ, אבל חומי כזה. שימו לב שהקונטור שעשיתי לה פה הוא נטו עם ברונזר, כי כשהלקוחה כאה, הוא ממש מתפקד כקונטור בפני עצמו. קצת רוזי של דיור, כי למה לא אם אפשר שכן. אתם מתחילים לראות את הדמיון לפרידה, כן? בשפתיים עשינו ממש צבע ניטרלי, כי הסמלת חינה שלה הייתה כחולה כאה, ולא רצינו ליצור יותר מדי עומס. וזה הלוק הסופי. משפחת סבג היה לי מושלם איתכם, ועמיתי מלא מזל טוב.